פילוסופיה אולי, אבל ממש כל הדברים, חלק גדול מהדברים ששני המרצים הקודמים דיברו עליהם, צחי ויריב, באו לידי ביטוי פה. זה לא סיפור אידיאלי של יזמים, אני לא יודע אם יש דבר כזה סיפור אידיאלי של יזמים, אבל זה הסיפור שלנו, הסיפור של איך באמצעות שימוש בתוכנת קוד פתוח, או בכלים של קוד פתוח, עשינו את הדבר הזה, שזה נשמע נחמד, ממסגר לחמש יבשות בשלוש שנים, אחרי זה גם לקח קצת יותר זמן, גם התחלנו להרוויח כסף, זה עוד לפני הקטע הזה, אבל זה נשמע טוב. אז כמה מילים על הרקע, מאיפה הגענו ואיפה בעצם נתנו בדבר הזה. ב-2004 אבא שלי ואני החלטנו להקים עסק בתחום של הפוליס הורייתי, הוא הגיע מהרקע הזה, אני מדבר עוד שנייה מאיפה הגיעו, כי הגענו, כי זה לא היה טבולה ראסה. לקחת סביב טכנולוגיה חדשה, voice over IP, העברת כל אגדה אינטרנט, למרות שהיא כבר הייתה קיימת 8 שנים בערך, זה עדיין היה די בחיתולים, והיה לנו איזה רעיון לעשות מוצר שעושה הקלטות וכן הלאה. הרקע, אני אז הייתי, השתחררתי מקבע קצת לפני זה בחיל אוויר, אבא שלי היה מייסד ומנהל של DOS, מי שמכיר את המותג בוסנובה, אולי חלקכם פה, חברה שנסחרה גם בנאסדק, אני לא יודעת ימי החסד שלה, ואחד הדברים שהיא עשתה זה voice over IP, זו החטיבה הכי צעירה שלה מ-96, עברת כל הגבי האינטרנט, אז פה באנו לעשות משהו, איזשהו פתרון נישה בתחום הזה, היינו מודעים לזה שיש דבר כזה קוד פתוח, שיש לינוקס, שאפשר לקחת משם קטעים, ועדיין החשיבה שלנו הייתה די מצומצמת. כשאני מסתכל במבט לאחור מה ניסינו לעשות, מול מי ועם איזה כלים, זה ממש מפחיד, אני חייב להגיד. בעצם באנו לתת פתרון מאוד מאוד נקודתי מול חברות גדולות וחזקות בתחום הזה, כולל חברות ישראליות אגב, שיש להן טכנולוגיות מאוד מתקדמות, ובלי איזה יתרון גדול בקטע השיווקי. לא הכרנו את השוק יותר טוב מהם, לא היינו בנישה, אז אולי הם קשרים לכן, אבל מבחינת טכנולוגיה אפשר להגיד שקצת. ואז באה התגלית. התגלית הזאת שינתה את מה שעשינו, בעצם הרחיבה בצורה דרמטית איך שראינו, איך שהמוצר שלנו הולך להיות, איך שהשוק שלנו הולך להיות, ואיך שהשיווק שלנו הולך להיות. וכמו שכותרת ההרצאה אומרת, תוך 3 שנים מהקמת החברה, ולא אמרתי, אני גם לא אדבר יותר מדי על המוצרים, אנחנו מוכרים ברזלים. ממש לא רק תוכנה, אלא אטומים, עם ביטים בפנים, ותוך 3 שנים אנחנו מכרנו מוצרים בערך קשת מפיצים עולמיים. זה פחות או יותר התמונה של 2007, ניסיתי לשחזר ככה בין כמה לקוחות שמשתמשים היום במערכות שלנו, יש פה משרד הביטחון האמריקאי, כמה חברות בינלאומיות גדולות כמו ויוליה, רטיון, אינטראט, מי שמכיר, יש לנו שדות תעופה במזרח אירופה, לקוחות מכובדים. אז איך זה קרה? איך קרה הדבר הזה שחברה יחסית עם מעט השקעה ראשונית, לא עם אפס אגב, זה לא התחלה, כמו שאמרתי, אנחנו עושים ברזלים, זה לא כמו להקים אתר אינטרנט או גרביים שחורות שקונים ומוכרים, הייתה פה הרבה השקעה בדברים אחרים, פה אני אתמקד בקטע של המינוף של הקוד הפתוח. אז איך הדבר הזה קרה? לא זוכר משהו בשקף הבא. מכירים אותו? אסטריקס ואובליקס. אז לא עליו אני מדבר, אבל זו טעות נפוצה, זו תמונה יפה, שמתי אותו. בתחילת דרכנו, שבאנו לראות איזה כלים אנחנו יכולים להשתמש כדי לבנות אותה מערכת שהייתה לנו בעיני רוחנו, נתקלנו במערכת שהשתמשו בו באותה תקופה בבוס, באותה חברה שאבא שלי עזב, דרך מנהלה. טכנולוגיות שהם השתמשו בה בעצם כמערכת בדיקה, המערכת הזאת נקראה אסטריס. אסטריס זה לא זה, כמו שאמרתי. אסטריס זאת מערכת שפיתח בחור צעיר בשם מרק ספנסר ב-1999. הבן אדם ישב לו בהנסוויל, אלבמה, שלנו זה נשמע ארצות הברית, אבל לאמריקאים זה נשמע חור.
החליט שהוא לא קונה מערכת טלפוניה כי הוא רוצה לחסוך. הייתה לו חברה קטנה לייעוץ, לשירותים, לפיתוח בלינוקס וכן הלאה, והוא החליט שהוא לא הולך לשלם עכשיו $200, אלא הולך לפתח משהו יותר טוב. בינינו סיבה די דבילית להתחיל פרויקט כזה, אבל עשה, הוא התחיל לעבוד, והדבר המעניין הוא לא רק שהוא הצליח לעשות משהו שעובד, אלא שהוא הצליח להלהיב המון אנשים סביב הדבר הזה, ואחד הדברים בתוכנות קוד פתוח זה מה שנקרא מסה קריטית. ברגע שמגיעים לאיזושהי מסה קריטית של משתמשים, אז נוצר פה כבר כדור שלג חיובי. זאת אומרת, אנשים משתמשים, אנשים מדווחים על תקלות, אנשים תורמים תיקוני באגים, תורמים פיצ'רים, מציעים הצעות, חברות כבר מתחילות להיות תלויות במוצרים האלה, והעסק מתגלגל. הוא מתגלגל בדינמיקה מאוד מאוד שונה מאשר מוצר שהוא לא מבוסס על קוד פתוח, בגלל שבעצם יש פה מעורבות של הרבה אנשים. היום האסטריסק הזה שהתחיל ב-1999 במחשב של מארק ספנסר, יש, וצפריר פה אולי יכול לעזור לי, סדר גודל, כמה אנשים שממש מפתחים? 50 שמפתחים, יש עוד להערכתי מאוד שאיכשהו קשורים לתיקוני באגים ברמה זו או אחרת, ועוד אלפים או עשרות אלפים שמדווחים, פה יש בעיה, פה יש זה. זאת אומרת, וזה לא רק על גרסאות, מה שנקרא ריליז או גרסאות רשמיות, אלא הרבה מאוד אנשים שמשתמשים בגרסאות שהן בעצם הולכות לצאת. זאת אומרת, יש פה איזושהי מערכת בקרת איכות עצומה שאין לאף יצרן גדול ככל שיהיה, ועוד מעט נדבר גם על היצרנים הגדולים, בעולם. וזה מהפרויקט הקטן שמרק ספנסר התחיל אותו באלבמה, כי הוא רצה לחסוך לקנות מערכת טלפוניה. הוא הקים סביב זה חברה שנקראת דיג'יום, הם החברה העיקרית עדיין שמנהלת את הפרויקט הזה, והם בין השאר מתחרים שלנו ושותפים שלנו. Okay? צפריר אגב הוא המפתח הראשון שלנו, היה לפני זה בחור סטודנט שזה, העובד הראשון ככה בפול טיים, אז גם בזכותו אנחנו פה. אז מה האסטריסק הזה יודע לעשות? אסטריסק זה בעצם מערכת הפעלה למרכזיית טלפון, וזה בקר שקף היחיד שאולי מדבר על המוצרים. המערכת הסופה שמיוחד בה או יפה בה, שהיא תוכננה כבר לעולם החדש, זאת אומרת כבר היא תוכננה בראייה של אינטרנט. יש אינטרנט, יש voice over IP וגם יש את העולם הישן, היא יודעת לדבר עם שניהם. למה אני מזכיר את זה? כי הרבה מאוד חברות וגם גדולות וחזקות מאוד, כמו נורטל שאני אזכיר בהמשך, לא הצליחו לעשות את המעבר הזה. לא הצליחו לקחת ולעשות את המעבר בין העולם של הקרונות ושל הקבלים ושל ה-PRI ומי שמכיר, של בזק מה שהיה, לבין האינטרנט. או לא הצליחו לחבר את זה, ונורטל זה דוגמה הכי קיצונית של חברה של 32,000 עובדים שקרסה, חברת פשטת הרגל, חברה הכי גדולה בצפון אמריקה בתחום הזה. פשוט, ואני הייתי בפאנל שישב שם בן אדם של נורטל ואמר, לא הצלחנו, עדיין, אז היום כשהם היו בחיים, זה שנתיים לפני המפילה, עדיין לא הצלחנו, בדיוק רכשו איזה חברה, חשבו שזה יחסים את זה. אז המערכת הזאת כבר תוכננה משם, ותחת רישיון GPL, מה שצריך להזכיר קודם, זה אומר שכל אחד יכול לקחת, להשתמש, לשנות, לא ייכנס בדיוק לפלפולי זה, אבל גדול, אם אתה משנה אתה צריך, ואתה מוכר את זה, אתה צריך להחזיר את זה ל... עולם, ואנחנו נכנסנו לדבר הזה לא כאילוץ, אלא באהבה ובהבנה שזה חלק ממשהו יותר גדול. אז זה נכון, מה שרואים פה ממש, מזה ועד זה, כל הדברים האלה מתחברים למערכת, יודעים לבין. אז מעבר למוצר שהוא ספציפית מעניין למה שאנחנו עושים, מה זה נתן לנו מבחינה עסקית? אז קודם כל דיברתי, פתאום נהיה לנו מוצר שהוא מרכזיית טלפון ברמה של הטופ בעולם, מבחינת פיצ'רים, מבחינת יציבות ודברים אחרים עוד לא היה אז, אבל הוא התקדם מאוד מהר. כמו שהזכרתי, יש לו את הצוות פיתוח הגדול ביותר בעולם. תאימות. אם אנחנו כסורקום היינו באים לפתח מרכזייה שצריכה לעבוד גם במקסיקו וגם בסין וגם בעוד 100 מדינות,
אין סיכוי, אין סיכוי שהיינו עושים את זה, זה מרדף בלתי פוסק אחרי הפיתוח, ופה בעצם שוב הכוח הזה של הקוד הפתוח, של הקהילה, של זה שהמקסיקני ידאג שזה יעבוד במקסיקו, והסיני ידאג שזה יעבוד בסין, וכן הלאה, זה נתן לנו משהו, יתרון אדיר, והדבר השני הוא פעימות לתוכנות אחרות, לכלים אחרים, בעצם אסטרס כזה הלך ונהיה סטנדרט בפני עצמו. והדבר אולי החשוב ביותר, יתרון שיווקי. לא שהדברים האלה לא יתרון שיווקי, אבל שיווק במובן שאנחנו רגילים לחשוב עליו, של להביא את המוצר ללקוח. בעצם, כיוון שאנחנו השתמשנו במשהו שאנשים כבר מכירים, חלקם כבר הכירו, אז היה לנו קל להסביר מה זה, והיה לנו קל להסביר למה זה יותר טוב מאחרים. מי פה קרא את ספר של דן אריאלי, לא רציונלי ולא במקרה? אז הוא מראה שם מאוד יפה, כשמראים לאנשים שני דברים דומים ואחד קצת יותר טוב, מאוד קל להם להחליט. כשמראים להם משהו שהוא בכלל לא קשור לאלטרנטיבות שהם מכירים, אז אתה צריך להשקיע הרבה מאמץ. קשה להם להבין מה זה, קשה להם להבין מה יותר טוב. אנחנו יכולנו להגיד להם, תראו, אנחנו גם אסטריסק, אבל אנחנו יותר טובים באלף בית גיל. קל למצוא לקוחות רלוונטיים. למה? כי אנשים כבר משתמשים בזה. והעלויות של להגיע אליהם, הדרכות זה רק אחד הדברים, הן נמוכות. זאת אומרת, אנחנו לא באנו עכשיו עם משהו שאף אחד לא מכיר, בכלל לא רואה את הקומפוננטה של זה, וצריך להתחיל להסביר לו מאפס. כל הדבר הזה מסתכם בעלויות שיווק נמוכות מאוד ביחס לאן שהלכנו, שזה שיווק בינלאומי. שיווק בינלאומי מסורתי, צריך לעלות על מטוס, ללכת לפגישות, ללכת לתערוכות במדינות, רודשוז וכן הלאה, דברים מאוד מאוד יקרים, שבשלב הזה של חיינו לא היינו שם. היינו קצת בתערוכות, אבל לא יכולנו לגשת לכל המדינות האלה. בגלל שהעלות היא מאוד נמוכה, צריך להזכיר קודם תופעת הלונג טייל. אם חברה כמו אוויה, כדי להיכנס למדינה מסוימת, צריכה למכור לפחות, לפחות, לא יודע, 100,000 דולר בשנה ראשונה, כי יש להם הרבה הוצאות להקים את זה, אז אנחנו לא. אנחנו יכולנו, לנו היה טוב גם אם אנחנו נמכור מעט בשנה הראשונה, כי ההשקעות היו נמוכות. מה זה אומר בפועל? חברה של פחות או יותר 10 אנשים מהגליל, מתחרה בזה אמיתי. אתם מכירים בטח חלק מהשמות האלה, סיסקו, אוויה, פנסוניק, נורטל, NEC ועוד המון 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 חברות, בשוק שהשווי שלו אז היה 11 מיליארד דולר. אני יכול להגיד לכם שאנחנו, אין לנו את הנתח שוק הגדול ביותר בזה. לאט לאט, זה גם לא יקרה, כי מה שקורה זה שוב תופעת הזנב הארוך. יש ביזור, בעצם היום רף הכניסה מאוד נמוך, והיום יותר קל לעשות את הדברים האלה. אבל מבנה עלויות שונה. מבנה עלויות של סורקום הוא לא מבנה עלויות של סיסקו. סיסקו כדי להחזיק פעילות, צריכים להחזיק הרבה מאוד כוח אדם. סורקום כדי להחזיק את מוצרים באותה רמה, שיודעים לעשות אותם דברים. אולי אפילו יותר גמישים, צריכים להחזיק חלק מהמו"פ, חלק מהמחקר והפיתוח, ואת השאר חברות אחרות מחזיקות, מה שנקרא קורפטישן, כמו ביג'ינג, כן? מתחרים שלנו והם גם חברים שלנו. והשוק מספיק גדול לכולם. רק כשאנחנו והם נתחיל לריב על הנתח שוק, אז זה כנראה המצב טוב. אז אם רף כניסה נמוך וכן הלאה וכן הלאה, למה לא כולם עושים את זה? זאת אומרת, למה אין בישראל 1,000 חברות שעושות את מה שאנחנו חידון. מי יודע מה זה? טוב, לא, בסדר. ואפילו אני יודע, אבל מנוע של מה? אז האמת שאני לא מבין בזה, אני פשוט עשיתי חיפוש בגוגל, וזה מנוע של פרארי. עכשיו זאת שאלה קלה, מה זה? אני חושב גם. עשיתי בגוגל, תחלתי פרארי, קיבלתי את זה. זאת אומרת, האסטריסק זה איזשהו מנוע מאוד מאוד חזק, המון יכולות וכן הלאה. בין זה לבין מוצר יש המון דברים אחרים שחלקם הם לא המוצר, אלא הם השירות, איכות ה-QA ועוד מיליון ואחד דברים. התיעוד, הדרכות, אוקיי? ולכן, רף הכניסה הוא נמוך לאיזשהו ממה שהוא היה, זה לפחות עדיין לא סוג המוצרים שמישהו יושב בבית עם הלפטופ ומייצר אותם. יש פה איזשהו רב כניסה עדיין, ומעבר לזה שיש פה רב כניסה, צריך להבין שיש פה רב כניסה, כי טעות שאנחנו רואים הרבה חברות עולם בישראל גם בעולם עושות, שאמרו, זה בחינם, זה קוד פתוח, יאללה, ניקח, נעשה גם אנחנו מרכזיות.
ובאמת הם הרימו מרכזי, הם לקחו PC, לקחו תוכנה, ויש מרכזי הטלפון. מאוד מתקדם, מאוד שוכלת, עובדת יפה, אבל זה לא מוצר. להביא את זה לרמות של, של כמויות, של מחירות בינלאומיות, של להיות מסוגל לתמוך בזה, וזה הגרסה ההיא, וזה הגרסה ההיא, זה לא כך פשוט. אז יש פה עבודה מסביב, אבל האוברד פה הוא הרבה הרבה יותר נמוך ממה שהיה בתעשיות המקובלות. אז מה עשינו? מה הייתה האסטרטגיה? אז קודם כל אנחנו כאלה שכבר מוכרים. ושוב, למה אני מציין את זה פה בהרצאה קוד פתוח? כי חלק מהעניין, כמו שצריך לומר, קוד פתוח, אנשים שמתעסקים בזה, זה סוג מסוים של מנטליות. הרבה מאוד דיונים באינטרנט, קל להגיע אליהם, קל למצוא מאנשים שמתעסקים בזה, גם אנשים שהם יותר עם אוריינטציה כבר לעולם הזה המקוון, וקל לגלות וקל לפנות. אוקיי, קל זה אומר מעט כסף, זה מה שהם צריכים אז. אז פנייה בעיקר דרך האינטרנט, אתרים יהודיים, מפיצים של מתחרים שזה מפורסם באינטרנט, קבלות פניות מהאתר שלנו, שעשינו את האתר שלנו אגב 4 פעמים עד היום. כאילו, פעם ראשונה זה הדף שעשינו את הכוחות אצלנו, וכאילו היינו רוצים, אז זה אחד הכלים הכי חשובים שיש לנו, מבחינה שיווקית. ושוב, האתר שלנו הוא נראה לא פחות מרשים, לא אובייקטיבי, אבל גם מהמשהו שאנחנו מקבלים, מאתרים של חברות שהן פי 100 מאיתנו בגודל. כי בסוף הבן אדם רואה על המסך איזושהי תמונה, וזה אותו מסך. זאת אומרת, המסך הוא 17 אינץ' אם זה הוויה או אם זה קסורקום, זה לא משנה. החשיפה שמקבלים היא אותה חשיפה, הרושם שאפשר לעשות הוא אותו רושם, ואנשים, הרבה אנשים שהגיעו אלינו היו בהלם מזה שאנחנו חברה כזאת קטנה, כי התבנית הייתה... תערוכות גם כן תערוכות עם קוד מאוד מאוד גבוה, מה שאנחנו בעיקר בהתחלה, וגם דרך בהתחלה הטכנולוגיה, תערוכות שנקראות אסטרקון, שהן ספציפיות בתחום הזה, ואחרות. צמיחה אורגנית, אני אציין את זה פה כי זה מתקשר לכל מיני דברים, בין השאר למה שיריב דיבר, של לעשות הרבה טעויות, שהיינו טובים מאוד בזה, אנחנו עדיין טובים בזה, אבל צמיחה אורגנית זה אומר בעצם שלא הבאנו המון כסף ועשינו את הדברים בגדול, אלא התקדמנו כל פעם קצת, ואם כבר עושים הרבה טעויות, אז עדיף שיהיה מעט כסף, כי אז הטעויות בקטן, ולומדים את הטעויות הגדולות, עושים על דברים קטנים, וזה לא קטסטרופלי. אני חייב להגיד פה, אני בהתחלה הייתי נביא כסף, נביא כסף, ואבא שלי שהוא קצת יותר מנוסה ממני, אמר, כסף זה לא תמיד טוב. זה נכון, ממש, בדיעבד אני יודע להגיד, אם היה לנו יותר כסף, פשוט הטעויות שעשינו בהתחלה, היינו מפסידים עליהם הרבה יותר, ואולי את הכל. אז יש יתרונות זוגיות קטן. עם כל מה שאמרתי עם הזמן והגידול, וזה שכבר יש את מפיצים, ויש להם דרישות, ויש לנו את היכולת, אז אנחנו עושים את המעבר הזה לשיטות השיווק היותר קונבנציונליות, אבל שוב, פרויקט התשתית לעשות את זה, ופה בנג'מין פרנקלין נכנס לתמונה. מי שיודע איך אומרים דיסקליימר בעברית, כתבתי אזהרה פשוט מתוך בורות. אף אחד. הסרת אחריות, אוקיי, הסרת אחריות. אני לא רוצה שזה יישמע כאילו זה שלקחנו תוכנת קוד פתוח, זה הפך את זה למשהו נורא קל שהגענו לכל העולם בזמן קצר וכן הלאה, וזה הפך את זה למשהו אפשרי. זה עדיין להקים חברה עם כל הקשיים שיש בזה, וחלק מהאנשים פה מכירים, צחי מכיר טוב, עם זה שפתאום מסתבר שזה רכיב שאנחנו קונים הוא פגום ונדפק אחרי 3 חודשים בשטח ומפיל לנו לקוחות. כל האתגרים שיש בהקמת חברה, אני לא אגיד שזה לא קיצור דרך, אבל זה לא הופך את זה לקל, זה הופך את זה לאפשרי. ומה אפשרי הזה, אז יש עוד הרבה הרבה עבודה שצריך לעשות וצריך לדעת שזה מה שהולך להיות ולצפות לזה, אבל הכל יחסי, אוקיי? סיכום, שימוש בקוד פתוח, לא הרחבתי על זה, אבל לימוד כללי המשחק, נגעתי בזה בכמה מילים, להיות חלק מהדבר הזה, לא רק לקחת ולהשתמש, להיות חלק, לתרום בחזרה למנוע הזה, זה הביא אותנו למקום שאני לא יודע אם אני יכולים להגיע אליו בצורה אחרת, ובטוח לא בעלויות האלה. אז כמו שאני אומר, לא קל, אבל אפשרי. הפך את זה לאפשרי. תודה רבה.